מבינה למה כולם מתרגשים. אני ואנפלסם בכלל לא מתגרשים. בסך הכל יש לנו חילוקי דעות קטנים, דבר רגיל ביחסים של בעלים ונשים. על איזה משבר אתם מדברים? אני לא מבינה מה שאתם רוצים. סם אוהב אותי ונותן לי מזונות, ככה זה היה תמיד וכך ימשיך להיות. יש לי שכינה שידעה עם מי להתחתן, התחתנה עם אנקלסים ועד היום הוא משלם. היא עושה לו דווקא בקונה בתים, ועולים אצלעות בחורות ובחורים. על איזה משבר אתם מדברים? אני לא מבינה מה שאתם רוצים. זה מוהב אותה ונותן למוזנות, חושבת ככה זה היה תמיד וכך ימשיך להיות. אני הוא אנקל סם ונמאס לי משטויות, רוצה לדעת מה כל זה צריך להיות. אני עשיר, אני חייכן, אני גם לא קמצן, אבל לא אתן לעשות ממני מטומטם. אני והיא ידידים ממש טובים, אבל רוצה גם להציץ לבת של השכנים. אותה אני אוהב, גם נותן לה מזונות, אבל חשוב שהיא תדע יש גם אופציות אחרות, אופציות אחרות. על איזה משפט